צהריים טובים, שלום לך. תודה, שלום וברכה. תודה שהסכמת לארח אותנו אצלך בבית. ברצון. תספר לי קודם כל על השם שלך, על השם משפחה שלך, שמות ההורים שלך, מתי נולדת ואיפה. אני נולדתי בשנת 1917 במקור ברוך. בירושלים. בירושלים. שמות ההורים שלך? סליחה? שמות ההורים שלך? שלמה אברהם אגאי. כן. ואימא? קראו לה פרחה. שושנה קראנו לה. מאיזה משפחה היא הייתה? היא הייתה עיראקית, אבא היה פרסי. ואתה, הם עלו לארץ או שהם עצמם? הם עלו לארץ. את אימא הוא הכיר אותה פה בארץ. כי הוא היה נשוי כשבעלה ארצה מפרס. אשתו הייתה עקרה, והוא ביקש ממנה רישיון להתחתן איתה, עם אמא שלי, והיא נתנה את הרישיון, והוא שאל אותה אם היא מוכנה שהיא תישאר בבית ובלי להתגרש, והיא הסכימה. אז הוא בנה את הבניין במקור ברוך. הוא היה אדם עשיר, הוא בנה את הבניין עם 8 חדרים במקור ברוך ברחוב אלפנדרי 4. זה היה הבית שלנו עם מגרש גדול של כמעט דונם, וזה אחר כך אנחנו מכרנו את זה. ואתה במשפחה, כמה אחים ואחיות יש לך? היינו 4 אחים ו2 אחיות. ואיפה אתה בסדר שלהם? סליחה? איפה אתה בסדר של הילדים במשפחה? אני הייתי מספר 4. אתה רוצה להזכיר? ואחריי היו עוד 2. עוד בת ובן. אתה רוצה להזכיר אותם, את השמות של האחים והאחיות שלך? הגדול היה רחמים אגאי, רוחמה אגאי, אליהו אגאי, אני עזרא אגאי, ורינה אגאי, גדעון התחתנה, הם כולם היו נשואים, ויהודה אגאי. מה המשמעות של השם אגאי? זה שם פרסי, זה אדם מכובד, הרועי קראו לו. זהו. ואמרת שהמשפחה הייתה עמידה, שהיה לכם בית גדול. נכון. הוא בנה את הבית במקור ברוך, וזה היה בבניין היחידי שהיה גובל לשנלר. כל החלק הזה שהבתים של מקור ברוך לא היו קיימים, היה שם שיבולים. שדה של שיבולים. וככה שבשנת 27, בזמן המאורעות, אז הם ירו עלינו ממשנלר וישבו אצלנו גם מטעם ההגנה וגם מהאצל. אנחנו היינו הבניין היחידי שיכלו לשמור אצלנו מעל הגג, וירו עליהם בחזרה. זה היה. אחר כך התחילו לבנות את השכונה. ממה אבא שלך היה? הוא היה סוחר אורות. סוחר אור? סוחר אורות. מחוץ לארץ? לא, הוא בא לארץ. לא, הוא היה עוד בחוץ לארץ, סוחר. והוא בנה, הוא קנה 2 חנויות בעיר העתיקה בירושלים. אז לא היו חנויות בירושלים. אז הוא פתח את העסק בעיר העתיקה. ואורות זה משהו שהיה בארץ? מצמיצה? לא, הוא היווה את הכל מהארץ. חלק היה בארץ, חלק לא היה. שהיו עושים נעליים בזמנו, לא היה דבר כזה, לא היו חנויות של נעליים. היו עושים רק בהזמנות. סנדלר היה עושה בזמן. אז הוא היה מוכר לסנדלרים? הוא היה מוכר לסנדלרים, זה הייתה העבודה שלהם. כן.
ואתם גדלתם כל השנים באלפנדים? אנחנו גלנו שם בבית שלנו, במקור ברוך, שם בבית. והוא היה יורד לעיר העתיקה לעסקים שלו? הוא היה יורד והולך ברגל ממקור ברוך עד לתוך עיר העתיקה. איפה בעיר העתיקה היו החנויות שלו? איך שאתה נכנס, אתה יורד את המדרגות, כן, שער יפו. בשער יפו, אחר כך מצד שמאל, כשאתה פונה שמאלה לרחוב הקניות שם של הערבים, כן. אז אחר כך היה סמטה ימינה, והיה שם שעון, היה שם כל מיני דברים, אני לא יודע, אני לא זוכר מה שהיה שם. שם היה לו אותה, את החנויות. וזה היה בטוח ללכת באותם זמנים, ללכת באותם זמנים לשוק של המוסלמים? נכון. ואתם כילדים הייתם הולכים לבקר אותו? היינו אחר. הולכים לבקר אותו והיינו בו חוזרים והכל הכל היה בסדר. לא ידענו מה זה. עד רבה הערבים תמיד אמרו לו, ביום זה וזה אל תבוא לעבודה, אל תפתח את החנות, אל תעשה שום דבר, כי יהיו מהומות. הם תמיד הזהירו אותו. הם תמיד הזהירו אותו. הוא דיבר איתם בערבית? הוא דיבר איתם בערבית. כן. באיזה אופי של הבית היה לכם? מבחינה דתית, מבחינת החיים? אנחנו היינו, אבא היה מאוד מאוד דתי. אנחנו הלכנו לבית הכנסת. התפללנו בוקר, צהריים וערב. אני עד גיל 16-17 התפללתי יום יום. עד שעזבתי את זה החלטתי שאני לא רוצה להיות דתי יותר. זהו. ואיפה למדתם, בבית ספר? אני למדתי בבית ספר בבית המדרש דורי ציון ברחוב, על יד בית ספר למל, מול קולנוע אדיסון. אז קולנוע אדיסון לא היה קיים, רק התחילו לבנות אותו. אז שם למדת מגיל 5, מגיל 6? כן. את האלף. והאחים שלך גם למדו שם? למדו גם שם. הבן הגדול, האח הגדול, הוא למד בבית ספר תחכימוני. תחכימוני היה קיים. גם כן במקור ברוך. כן. והבנות איפה למדו? הבנות למדו שתיהן, שתי הבנות, גם הגדולה וגם הקטנה, בבית ספר לנדו, ברחוב הנביאים למטה. זה בית ספר של בנות? זה בית ספר של בנות. עכשיו, מה היו העיסוקים שלכם בשעות הפנאי? אחרי לימודים? תראה, היה תנועות נוער, היה מכבי, היה זה, היה כל מיני תנועות נוער. הייתה תנועות נוער של הפקפה אפילו. כן. אני זוכר את זה. פקפה, תגיד למי שלא יודע מה זה הפקפה? הפקפה, זה היה תנועה קומוניסטית. כן. אז היו ילדים שהיו היו ילדים, היו חברים שלנו שהיו שם ושהמשטרה תמיד באה לחפש אותם. למה הם היו באים מדביקים מודעות ועושים כל מיני דברים, אז חיפשו אותם. אבל ראו ילדים, עזבו אותם. ואתה איפה היית, באיזה... אני לא הייתי שם, הייתי במכבי. מכבי, מה עשו במכבי? היינו שם, המועדון שלנו היה בבית ספר למל. כן. היינו הולכים לשם, ושם היו מתקבצים ומתעמלים, כל מיני דברים. זה היה כמו היום, פעילות ספורט מכבי? זה היה, כן, משהו כמו ספורט כזה. אבל אחר כך, לאט לאט, היו אחר כך תנועות נוער, היה תנועת נוער של מפאי, היה תנועת, שהיה ברחוב יפו, באחת הסמטאות שם, אני כבר לא זוכר איפה.
שזה היה עד היום, הולכים שם היום להרוס את זה ולבנות שם בניין של 10-15 קומות. ראיתי בעיתון. אני חושב שאני כבר לא אחיה עד אז. אבל אתה היית שם? היית פעיל בתנועה הזאת של מפא"י? אני לא. אני הייתי, ואחר כך כשגדלתי, כשגדלתי הייתי אחר כך בהגנה. האחים שלי והאחיות שלי היו באצ"ל. היו כולם באצ"ל. איך קרה שאני הלכת לא בדרך שלהם? אני לא הלכתי בדרך שלהם, כי הם תמיד חיפשו אותם, המשטרה חיפשו אותם, ותמיד ידעו שאני יוצא, תמיד ידעו שאני הייתי חבר בהגנה, אז אמרו לי, אנחנו אותך לא מחפשים, אנחנו מחפשים אחרים. לא אמרו לי שאלת האחים שלי, אבל אני תקף ידעתי. הם ידעו שאתה בהגנה, האחים שלך, ואתה ידעת שהם בעצם? הם ידעו, הם ידעו, הם ידעו על כל אחד ואחד. לא, אני שואל בין האחים. בין האחים, ידעתם אחד על השני, כל אחד איך הוא בעצם? בדיוק, נכון. נכון. ואבא הסכים, היא הרשה לי... אף אחד, הוא לא ידע משום דבר, לא היה אכפת לו בכלום. הוא רצה רק שאנשים יתפללו, וזהו. מה, האבא דאג שיבוא לבית הכנסת או משהו, בחגים הלכנו כולנו. כן. הוא היה, לא היה בבית שיחות על ללכת לרוויזיוניסטי, בעד מי, בעד להילחם באנגלים? לא. דיברו על זה בבית? לא היו, ריבים לא היו בבית. לא ריבים, אבל שיחות, לא דיברו על זה? לא דיברו. ואתה אומר שבגיל 16 החלטת לעזוב בעצם את הדת של אבא? אני לא עזבתי את הדת, אבל אני הפסקתי ללכת לבית הכנסת. זה הכל. אבא, איך אבא קיבל את זה? הוא קיבל את זה בקושי. הוא אומר לי, אתה הילד האחרון שלי שאתה רוצה לעזוב את הדת. כולם עזבו לפניך. אפילו האח שלי. שהיה צעיר ממני, הוא כבר עזב את הבית ונכנס למשטרה. היה במשטרה ואחר כך הוא היה אז גייסו אותם במשטרה לגבול הצפון. משטרת הגדר, גדר הצפון. כן. יהודה הגיא. כן. אז אתה בעצם האחרון שנשארת עוד דתי מהילדים? אתה אומר שאתה האחרון שנשאר דתי מהילדים. אני הייתי, נכון. ואתה למדת תיכון? אני למדתי בתיכון, למדתי אחרי שגמרתי את בית ספר דורש ציון. אני למדתי באליאנס. גמרתי את התיכון שמה וזהו. היו חבר'ה שגמרו שמה, נכנסו ונהיו אחר כך מנהלים וכל מיני ג'ובים. קיבלו בזה, אני הלכתי, אמרתי, אני לא רוצה להיות פקיד, הלכתי ועבדתי בחשמל. למדתי חשמלאות והתחלתי לעבוד אצל מהנדסים גדולי וידועי שם בירושלים באותו זמן. מי למשל? ידועי שם? היה כשבנו את מלון עדן בירושלים. אני עברתי שם, והיו כמה מקומות גדולים שאני עברתי שם בחשמלאות. עברתי כמה שנים, ואז לא היה חשמלאות כמו שהיום. בונים לך קירות מפלסטי, אני לא יודע מה הקירות האלה, וכל הדברי חשמל, מים, הכל, מאחורי הקירות. אז היינו מסטטים את הבטון, מסטטים את זה, את הכל, בגלל הצינרות של החשמל, של המים, של הכל. כן, להתקין את החשמל. ולא כל אחד גומר בית ספר תיכון בירושלים. לא. זה לא היה דבר מובן מאליו. לא. זה נכון. אז זה... כי אבא שלנו...
הוא היה אדם עמיד, אז הוא שילם שכר לימוד, שכר לימוד מלא. ואתה לא הרחת, כאילו לא מעריך את זה, והלכת לי לעשות חשמלאות, כמו שילדים למדו בגיל 13. זה נכון, זה נכון. איך אתה מסביר את זה, למה זה ככה? ככה יצא, אתה אומר. ככה יצא, כל אחד למד. הנה, האח הגדול, הבכור, הוא למד בתרסנטה, הלך לזה, זה היה, תרסנטה היה בבית ספר אקדמאי כבר, זה היה כאין אוניברסיטה. מה הוא למד שם? אתה חושב ששאלתי אותו פעם? כי היה שם בית ספר שהכשיר אנשים למקצועות של הממשלה, היה שם בית ספר של הממשלה הבריטית. זה נכון, זה נכון. שם הוא למד? היה שם בית ספר של הממשלה הבריטית. נכון. אנשים למדו שם הנדסה וכל מיני דברים. כן. אז במסגרת הזאת הוא למד. כן, זה מה שלמד. והחיות אחר כך עבדו במשרדי הממשלה. היה במשרד הפנים, אני יודע איך זה נקרא, בעוד דפרטמנט. עוד דפרטמנט זה היה החשב הכללי. ואיפה, באליאנס היה גדנה? סליחה? באליאנס, בבית הספר. אליאנס זה היה שעל יד מחנה יהודה. כן. היה שם פעילות של הגדנה? של? גדנה. נוער. לא היה, לא היה. אז איפה פגשת את ההגנה? איך בכלל ידעת? היו ילדים, חברים שלנו, שהם היו בהגנה, שהם היו כבר מבוגרים. אז... אז הם אמרו לי, עזרא, למה אתה לא נמצא באף מפלגה ואף זה? אמרת, איזה מפלגות? לא מעניין אותי, לא מפלגות ולא שום דבר. אז הוא אמר לי, זה משהו ששייך להגנה. אמרת לו, אם זה בהגנה, זה בסדר. אז לקחו אותי, ומה היינו? היינו אז ילדים, בגיל 17-18, בגיל הזה, לקחו אותנו בהתחלה לחלק מכתבים, ממקום למקום, מבית לבית. זה מה שעשינו. ואחר כך התחילו לתת לנו שמירות, לעשות, במקומות לא מסוכנים. איך שמרתם? איך שם? מה נתנו לכם בשביל לשמור? מה ידעת משמירה? נתנו לנו להתאמן. התאמנו לשמירות. איפה התאמנתם? במקום שם. לקחו אותנו, היו מבוגרים מאיתנו, ולימדו אותנו מה לעשות. זהו, עד שהתבגרנו. זה לקח כמה חודשים. ואחר כך התחלנו כבר... לקחו אותנו לשמירות, למוצא, לנווה יעקב, לעטרות, ובכל המקומות האלה היינו כבר יוצאים קבוצות שלמות לשמירות. ואז מה, היית מפסיק את העבודה בחשמל והיית הולך לשמור, או שזה היה רק בלילה? לא, רק בערב, רק בלילות. אחרי העבודה? זה היה אחרי העבודה. עוד משמרת? כן. בגיל 19? כן, 19-20, 21. פרצו המאורעות, כן. בארץ. כן, נכון, ב-36, 7. כן. זה השפיע עליך איכשהו, על החיים שלך? לא. אבל אני נהניתי מהשמירות הללו. היינו יוצאים פעמיים בשבוע, כן. לפעמים אפילו שלוש. אמרו, לא קשה לכם, אתם עובדים גם ביום. אמרתי אישית, זה לא נורא, זה בסדר. אמרת שנהנית, מה יש נהנות משמירה בלילה? כן. אבא המשיך כל התקופה הזאת של המאורעות, הוא המשיך לרדת לחנויות שלו בעיר העתיקה? בזמן המאורעות הוא כבר הוא לא הלך. הוא סגר את העסק ובחר את החנויות. כי כבר בירושלים כבר הייתה נראית אחרת. ירושלים כבר הייתה נראית אחרת. למה אתה מתכוון? כבר היה.
כבר היה רחוב יפו, למרות שלא היה כביש, אבל היה אספלט, היו סטולינג עשו שם הנבנים וזה, ורק אחר כך שפכו חצץ, ואחרי החצץ הביאו זפת וזיפתו את הכביש, וכביש רחוב יפו היה כזה צר. הוא הביא את החנויות שלו לשם? הוא לא הביא את החנויות שלו, הוא סגר את העסק בכלל. ואתם המשכתם לגור כל הילדים בבית עד שהתחתן, מי שהתחתן, עד שמישהו התחתן. נכון. אז ביום היית עושה חציבות והיית מתקין בתים חדשים לחשמל? כן, הייתי עובד ובלילה הייתי יוצא כל יומיים שלושה לשמירות. לשמירות, באתרות אתה אומר, במוצר? בכל הארץ. אבל אחר כך לקחו אותנו כבר מחוץ לירושלים. ואז הפסקתי לעבוד. כשלקחו אותנו מחוץ לירושלים, אז לקחו אותנו, כשהיינו באזור רחובות, היינו יוצאים לשמירות בגזר, במכון ויצמן, איך זה נקרא? רחובות. ברחובות, בראשון, היינו יוצאים שם לשמירות, והיו שם בתים מסוימים. של אנשי היישובים, היינו ישנים בעקרון, בעקיר. עקיר הייתה כפר ערבי, אז היינו צריכים לעבור אותה בכדי להגיע לרחובות, אני זוכר. אבל זה לא היה מסוכן. אתה אמרת קודם שנהנית, ממה נהנית? מהאקשן? מזה שהיה... זה היה חיים אחרת לגמרי. נהנית מהחברה, נהנית מהצבא, מיליון... זה היה כאין צבא. היינו שם יום ולילה. כן. לא ראינו בית. היינו פעם בשבוע או פעם בשבועיים, היינו נוסעים הביתה. זהו. וזה גם התחיל להיות עם אימונים. סליחה? זה התחיל גם עם אימונים, ככה התחילו פלוגות הלילה. נכון, נכון. ובמשך הזמן, ואחרי חצי שנה, שנה, לקחו אותנו, היינו עושים את השמירות הללו בכפר תבור, היינו בסג'רה, היינו שם, בכל מקום היינו שם, לוקחים אותנו לשמירות לעשות. חודש, חודשיים. מה זה אומר שמירות? זה אומר מסביב ליישוב, מסביב לגדר, בעמדה? תראה, כשהיינו למשל בסג'רה או בכפר תבור, אז היינו ישנים שם במשך היום, היינו רק מתאמנים, עושים אימונים בנשק וזה, ובלילה עושים את השמירות. אבל כשמדברים, היום כשאתה שואל ילד מה זה שומר, הוא חושב על האיש בקניון. מה זה אומר לעשות שמירות? זה אומר לנסוע בכביש בין יישוב ליישוב? אין לנסוע בכביש, היינו יושבים בעמדה והיינו שומרים מערבים. מה זה היה אז סג'רה? מה היה כפר תבור? זה היה כפר ששני בתים לאורך הכביש, וזה היה כל הכפר. מה היה סג'רה? מה היה, זה היה שני בתים, שתי שורות של בתים, ואחד היה בקצה של הבניין פה ואחד היה שם. הבית ספר היה מחוץ לגדר, ובכדי לעבור את הגדר היה מאוד מסוכן, כי שם הערבים הגיעו עד הגדר. במקום בסג'רה, איפה שאני הייתי שם. ועל יד זה, היה משם אחר כך עברנו לפלוגות הלילה, שהיינו בכדורי. בכדורי היינו שם, אנחנו התאמנו שם עם פלוגות הלילה של וינגייט. התאמנת איתו ממש? התאמנו שם, היינו עולים את ההר ויורדים, עולים ויורדים. את וינגייט עצמו יצא לך לפגוש? מה? את וינגייט עצמו יצא לך לפגוש? פגשת אותו את וינגייט?
את מי? את וינגייט, באימונים האלה. את וינגייט, את וינגייט, את צ'ארלס אורד וינגייט. פגשת? את וינגייט. אה, את וינגייט. הוא היה בא והוא היה בא אלינו. ומדריך אתכם? ומדריך אותנו, כן. אתה זוכר מי היו המפקדים שלך, הישירים? היו ישראלים. אחד מהם שהוא כעס עליי מאוד. אני לא ידעתי בהתחלה מי הוא, מה הוא, שזה היה, אחר כך הוא היה אחד הגנרלים שלנו. הוא למד בבית ספר בכדורי. זה, נו, איך קראו לו? שהיה רמטכ"ל. הרמטכ"ל, כן. הוא היה גר בירושלים. לסקוב. לא. מי אתה מתכוון? רבין. כן. הוא היה אחד המדריכים שלנו. הוא היה אחד המדריכים שלנו, והוא אז בא ושאל, מי שיחק עם הנשק פה? הייתה שם מכונת עירייה, ושאל, האם מישהו נגע בזה? כולם פחדו, אני אמרתי לו, אני שיחקתי עם הנשק. רציתי לפרק ולהרכיב, כי אני כבר הכרתי את הנשק הזה, כי אני, היה לי זיכרון טוב. אז הוא אומר לי, אתה, מאיפה למדת? אמרתי לו, למדתי מפה, מלפני כן. אני כבר לא זוכר איפה למדתי, מה עשיתי. זוכר טוב מאוד. כמו שאתה זוכר טוב מאוד. ואני זוכר, כן. זו הייתה מכונת עירייה עם צלחות כאלה, והכדורים היה בתוך קופסה, וזה היה מוציא שרשראות שלמות. ואני אהבתי את זה. מקלע לואיס. כן. איזה עוד אנשים אתה זוכר מהמפקדים שלכם? אני לא זוכר, אני לא זוכר שום דבר. היו איתך עוד חברים מירושלים, או שאתה היית היחיד מירושלים? אני היחידי הייתי מירושלים. היו הרוב, רוב האנשים, כשהייתו ביותר מחצי שנה, הייתי מחוץ לירושלים בכלל, יותר. אז מאיפה באו האנשים? מכל הארץ. מכל הארץ. ממכפרים, מיישובים, מתל אביב, מחיפה. אותך שלחו או שאתה התנדבת? איך הגעת לשם? המרכז היה בתל אביב. המרכז היה בתל אביב, ושם היה המשרדים של ההגנה והכל. הכל היה שם. ואמרו, אתה נוסע לפה, אתה נוסע לפה, אתה נוסע לשם. וזהו, ולקחו אותנו, ושם ישנו, ואכלנו, ושתינו, והכל. אז גם לא היה, דאגו לכם גם לכל מה שהייתם צריכים? דאגו לכל. דאגו לכל, אפילו לכביסה. הכל דאגו. דרך המשטרה הבריטית? איזה דרך המשטרה? דרך מי? כביכול. אנחנו, כשיצאנו מירושלים, השביעו אותנו כביכול שהיינו יכולים להחזיק נשק. איך החזקנו נשק, את הרובים הללו, מכונת עירייה וכל זה? כביכול גייסו אותנו למשטרה ושלחו אותנו לכל חלקי הארץ. היה לכם מדים? והיה לנו מדים, כן. כמו של שוטרים? בהתחלה היה כמו של שוטרים, אחר כך הלכנו כמו ערבים. בכוונה. כן. בכוונה. כן. אבל היו שם אנשים שלא ידעו מילה ערבית. אתה ידעת בטח ערבית מירושלים. הרעיון הוא לא היה, לא הייתם מסתער ערבים. זה לא היה מהמטרה. לא. לא. אבל לא היו צריכים לדעת ערבית. והכל דיברו בעברית. מפקדים שלכם היו בריטים? מפקדים מעל רבין? לא, ישראלים. כולם, כל מי שכולם ישראלים. כולם ישראלים. מאיפה הם ידעו להילחם? מאיפה הם ידעו ללמד אתכם? מאיפה אני ידעתי? אני הייתי גם
בשנות 42 התגייסנו לצבא הבריטי. רגע, עוד לא הגענו ל-42. איך בפוש, בפלוגות הלילה, בפלוגות הלילה, איך ידעתם אנשים? מי המילים? היינו בפלוגות הלילה ויצאנו עם טנדרים על כביש ישראל סוריה ושמרנו על קו הנפט. יצאנו לשמירות על קו הנפט לידיעתך. על הטנדרים של המשטרה. הם מדים של המשטרה, כן. מאיפה המדריכים שלכם, המפקדים שלכם, ידעו את התורה שלכם? מי היו המפקדים שלנו? זה יגאל אלון, יגאל זה, וכל הגדולים האלה שהיו פעם, שקראו להם בשמות כאלה, אלה היו המפקדים. אנחנו שמרנו עליהם עוד בירושלים, כשהם היו יוצאים לאימונים, לתרגילי ירי, לכל מיני דברים, בנווה יעקב, באתרות, בכל המקום הללו. שמרנו עליהם. אתה סיפרת שהייתם שומרים בעמדות מסביב לגדר. סליחה? סיפרת קודם שבסג'רה הייתם שומרים בעמדות מסביב לגדר. נכון. ולא הייתם יוצאים החוצה. נכון. וככה זה היה כל הזמן, או שאחר כך התחלתם לצאת כן החוצה? איפה? לא, לא, לא. אף פעם לא יצאנו החוצה. תמיד היה הגנה. הגנה עשתה הגנה. זה בלי ספק. כי הערבים היו באים עד הגדר. כי מסביב סג'רה ומסביב לכל היישובים הללו היו באים ערבים. למה? לראות? לגנוב? לראות, לגלות אנשים, לראות איפה השמירות נעשות וכל זה, ולהרוג אנשים. אז אתם יריתם כשמישהו... אנחנו גם ירינו כי הם ירו עלינו גם כן. אבל אף פעם לא יצאתם החוצה להתקיף אותם, להבריח אותם? להתקיף אותם כשהיינו בשמירות, בירושלים, באזור ירושלים, שהכרנו אותה טוב. והכרנו אותה בעיקר בנווה יעקב, היינו יוצאים שם לשמירות וידענו בדיוק לאן אנחנו הולכים להגיע והם ידעו בדיוק, הערבים ידעו בדיוק איפה שמתקיימים הקצינים שלנו ועם הדרגות הגבוהות את כל האימונים שהיו עושים והיינו שהיינו הולכים כבר קילומטר וחצי, שני קילומטר בתוך המדבר מנווה יעקב, מהמושב הלאה החוצה והיינו תמיד 18 אנשים שיצאנו לשמירות והתחלנו להרגיש את הרשרושים של הערבים שהיו משחקים עם הנשק שלהם. זה היה התקפות שעשיתם על הערבים או שזה היה סיורים בשביל להפגין נוכחות? זה היה סיורים שלנו שאנחנו היינו זה שהיינו רוצים שהיינו מגיעים אליהם בערך ואנחנו ביקשנו מהאחראי שהיה לנו שם אמרת להם אני בעצמי okay. הייתי אומר להם אנחנו רחוקים מאוד מהערבים תנו לי להתקדם אתם תישארו פה okay. ואתם לא יורים בכלל הייתי אומר להם אני מתקדם על עוד 10-15 מטר שאני שומע את הקול של הערבים הייתי מוציא 2-3 רימונים הייתי זורק עליהם והייתי שומע יאללה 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 3-4 פעמים והייתי אומר להם עכשיו הייתי חוזר לחזרה לחבר'ה והייתי אומר להם בואו נחזור לנווה יעקב ותקף היו אומרים לנו
יש להם שם הרוגים, יש להם פצועים, ובאה המשטרה לראות מה העניינים שם, אז לקחו אותנו והבריחו אותנו. מנווה יעקב, הבריחו אותנו לירושלים ופיזרו אותנו, שלא נגלה מה היה שם. עד כדי כך היה המצב. במעלה חמישה גם כן היה אותו סיפור? במעלה החמישה, בכל מקום היינו שם. כשהיינו יוצאים לארזה, למוצא, היינו שם קודם כל נותנים לנו לאכול, לשתות, ואחר כך היינו יורדים את ההר לכביש, מהכביש היינו יורדים עד הוואדי, ואחר כך עולים את ההר. מצד שני, היה שם רק ערבים. היה להם שם קרמים של ענבים וכל מיני דברים. היינו מגיעים אליהם, אבל הם, כשהיו שומעים את הצעדים שלנו, הם היו בורחים. אנחנו היינו קוטפים ענבים ושמים בתרמילים שלנו וחוזרים בחזרה למוצא. לא אשכח את הימים האלה. אתה אומר שבאיזשהו שלב אתה היית מפקד או אחראי שהיית הולך לישון? אני לא הייתי אחראי, אני הייתי אחד מן השורה. חייל מהשורה. למשל, כשתיארת את ההתקפה הזאת שעשיתם על הערבים בנווה יעקב, מי החליט שאתה תלך קדימה לזרוק רימונים? אני החלטתי, אני ראיתי שהם כולם פחדנים, קאקרים. פשוט מאוד, אני קראתי להם קאקרים, כולכם. מי שלח אתכם בכלל? הייתי אומר להם. זאת הייתה המשימה שלכם, להתקרב אליהם ולהבחיר אותם? להתקרב אליהם ולהשמיד אותם. וזה מה שאני עשיתי. אז היו אומרים לי, איך היה לך אומץ ללכת? אני אמרתי להם, כמה אני הלכתי? 10 מטר? כמה הלכתי? אמרתי להם, אני הלכתי קצת, שהרימון יגיע אליהם, לא שיגיע באוויר. והרימונים התפוצצו? בטח שהתפוצצו. זה היה נשק של ההגנה או של הבריטים? זה נשק של מכל הסוגים. היה לנו את הרימונים, קראנו להם רימונים הבריטים, מיילס, כן? והיו רימונים תוצרת הארץ, שרק על ידי שפשוף, בקופסה של גפרורים, על ידי שפשוף, ואז זורקים את זה. אתם הלכתם עם נשק לגלי, נשק חוקי של הבריטים, או עם נשק של הגנה? היו לנו גם נשק חוקי וגם נשק בלתי חוקי. שהבריטים בעצם הרבבתם בכוונה? היה, נכון. היו הולכים נשק בלתי חוקי עם מכונות עירייה, קטנות. באיזשהו שלב וינגייט בא לארץ והתחיל להדריך את העניין הזה של הסיור האלים והמערבים. אתה זוכר אם אתם השתתפתם? אני לא זוכר באיזה שנה זה היה. אני לא זוכר. אנחנו הסתובבנו הרבה ביום, בלילה, בכל מיני מקומות. אז היה מונח שהיה נקרא לצאת מהגדר. מונח של הסיור האלים והמערב. שהייתם מתחילים לצאת מהערבים מחוץ לגדר. היו הרבה מערבים. אז אני לא יכול להיזכר. אבל זה היו דברים שהיו קורים הרבה, או שזה היה רק מדי פעם? אני כבר לא זוכר, תאמין לי. אחד הדברים שאתה תיארת קודם זה הסיורים הרחובים, שהייתם מקבלים טנדרים. קיבלנו טנדרים. טנדרים של המשמר הנע. כן. קיבלנו את הטנדרים, איך להגיע לכל היישובים הללו.
למוצא, לנווה יעקב, לאתרות, לכל מיני מקומות. זה הלוך וחזור. אז הטנדרים היו נשארים שם במקום, ואחר כך, אחרי 3-4 שעות, היו מחזרים אותנו בחזרה. זה היה תמיד באור ביום או שבלילה? לא, בלילה. רק בלילה. רק בלילה? רק בלילה. ולא אתם הייתם אחראים, נגיד, אם לאוטובוסים? אני אגיד לך, לא, לא באוטובוסים, לא בשום דבר. רק עם הטנדרים הללו. זה היינו, היינו יושבים בקפה, ברחוב הנביאים, בקפה פת, אם שמעת עליו. שם שתינו קפה, כל אחד קיבל עוגה ומה, דברים קטנים קיבלנו. וכל אחד קיבל קופסת סיגריות, מי שישן ישן, מי שלא ישן לא ישן, והיינו נוסעים עם הטנדר לאן ששלחו אותנו. כל קבוצה היה טנדר אחד שלקחו אותנו, אחד לנווה יעקב, אחד לפה, אחד לשם. הקבוצות, הכיתות. מה? הכיתות. כן. היו קבועות? לא היינו קבועים, לא היינו קבועים. כל פעם היית עם אנשים אחרים, מפקדים אחרים. נכון. אתה הזכרת שב-42 היה גיוס לצבא הבריטי. ב-41 כבר. ב-41 כבר ניסו שאנחנו נתגייס לצבא הבריטי. היות ואני הייתי מרכיב משקפיים, אז בהתחלה פסלו אותי. פסלו אותי פעם, פעמיים, עד שבסוף, בתחילת 42, גייסו אותי. לאן התגייסת? גייסו אותי, התגייסנו, היינו בסרפנד, לקחו אותנו, אני התגייסתי בתור נהג. כן. והגעת לצרפן ושם עשיתם טירונות? ושם אני כבר ידעתי לנהוג והיה לי גם רישיון נהיגה, ואמרתי להם, אז הוא אומר, אתם תעברו כולכם, לאלה שיש רישיון ולאלה שאין רישיון, כולכם עוברים פה שיעורים בנהיגה. אז עברנו שיעורים בנהיגה והיינו נוסעים, לימדו אותנו איך לנסוע בשיירות, איך לנסוע אחד אחרי השני, זה מה שעשינו, והתאמנו שם כל הזמן. אחרי שכבר קיבלנו רכבים והכל, חילקו אותנו ליחידות. היו מספר יחידות ישראליות שעברו לתובלה. כן. ואתה היית במסגרת הבריגדה או שאתה היית ביחידת תובלה? אז לא הייתה הבריגדה בכלל. לפני הבריגדה. כן. ואחרי שאתם מסיימים בצריפים, בסרפן, אתם מסיימים את ה... אחרי סרפן. כן. אתם מסיימים קורס נהיגה וטירונות. כן, אחר כך כבר שמנו ביחידות שונות. היינו 7 יחידות של תובלה. כן. כל יחידה היינו 400 חיילים עם 120 מסעיות, עם טנדרים, עם ג'יפים, וזה היה המכסה של החיילים, 400 חיילים על 120 מסעיות. זאת פלוגה. כן. ועל כל מסעית ישבו 2 נהגים, בזמנו 2 נהגים. היינו מתחלפים בדרך, ומתוך 400 איש היו מחלקים את זה
לארבע פלטונים. זה כל פלטון היו 30 מסעיות, 30, 60, 120 מסעיות. ארבע יחידות. מחלקות כאלה, מחלקות. מחלקות, מחלקות. נכון. ואתם עוזבים את הארץ. היה חלק שעזבנו את הארץ, אבל היינו שייכים לאותו גדוד. לאותם זה. ארבע מחלקות האלה היו שייכים לקבוצה הזאת. כל הזמן. לא יכלו לספח אותנו למקום אחר. אבל איפה שירתתם? לאיפה יצאתם אחרי שירתם? אז עבדנו על כביש ירדן, ירדן, עיראק, היו לוקחים נפט, נפט בג'ריקנים או בחביות של מטוסים. היה שדה תעופה ענק בעיראק, איך זה נקרא? אני כבר לא זוכר איך קראו לשדה התעופה שם בעיראק. זה היה על גבול ירדן. והייתם לוקחים מחיפה? מאיפה הייתם לוקחים את התלמידים? היינו נוסעים דרך ירושלים, אמן, זרקה, מזרקה לירדן, לעיראק. והייתם מביאים לשם לבדת תלמידים? לשם היינו מביאים את ההספקה של נפט, של... אני אומר של נפט, של מטוסים. דלק למטוסים. דלק למטוסים. והיינו חוזרים לירושלים, ואת הג'ריקנים את הזה היינו לוקחים מפה, מבית נבלה. הכל היה אנדרגראונד, ומבחוץ אתה לא רואה שום דבר. עד היום בית נבלה שם מלא, מלא הכל מתחת לאדמה. ואחרי התקופה הזאת אתה מגיע גם לאירופה. אחרי זה היינו במצרים, היינו גם בלבנון, היינו הרבה בלבנון, היינו מביאים פירות, היינו נוסעים פירות להביא דרך בהירות, היו מכינים לנו 10-15 מסעיות, והיינו באים לארץ, לחיפה, והיו שולחים אותנו לפרק את זה לבתי חולים. רוב בתי החולים היו שייכים אז לצבא. כן. היו מביאים לשם את כל הפצועים, את כל החולים. היינו באים, עוברים את הגבול. אז שם בגבול, בראש הנקרה, מה יש לכם שם? היינו עולים למעלה, נותנים להם קצת פירות, קצת ירקות, וממשיכים לנסוע הלאה. מה, זה לא מספיק, היו אומרים. אומרים, זה לא מספיק, אבל צריכים להביא את זה לבית חולים. שלא יגידו שאנחנו... היו חבר'ה שהיו מביאים סחורות מלבנון, שמים את זה בארגז הכלים, ועושים ביזנס. מי שהצליח, הצליח. מי שלא הצליח, תפסו אותו ולקחו לו אז את כל הסחורה, והכניסו אותו לבית סוהר. אז מה הרוויחו? והיו גם בנסיעות האלה פעולות שעשיתם בשביל ההגנה? היו הרבה מקרים שעשינו. הברחנו גם ישראלים, הברחנו יהודים לארץ. יהודים לארץ מאיפה? שהיו מגיעים מעיראק, מפרס, מכל מיני מקומות. במכוניות הצבאיות בדרך חזרה? בדרך חזרה. הם היו אוספים אותם בלבנון, והיינו מביאים אותם, היינו עוברים את הגבול ומביאים אותם לארץ. תקף ידענו לאן שלוקחים אותם, הורדנו אותם לפני חיפה,
והם אחר כך, אנשי היישובים, היו באים, לוקחים את כולם והכניסו אותם לכל מיני מקומות. אבל כשעברתם את הירדן לא בדקו לכם את המסעיות? הם בדקו בכל מקום. אז איך? הצלחנו להעביר אותם. על ידי שוחד, על ידי... הצלחנו, היינו מצליחים להעביר אותם. איך נסענו בשיירות להביא אוכל לירושלים ב-48? איך? בסדר, רגע, 48, אנחנו לא ב-48. אני עדיין ב-42, 43. אז... מה הייתם מביאים? הייתם מביאים ילדים מעיראק? היו משפחות שלמות שהיו שם. היו מוצאים את הארגזים מהאמצע של המכוניות, ומלמעלה היו רואים רק פירות וזה, לא ראו שום דבר מה שיש למטה. וככה הצלחנו להעביר אותם. וזה היה... בא יהודי כשהיית בעיראק, תפס אותך וביקש ממך שתעביר אותו? לא, היה כבר מאורגן. הכל היה מאורגן. אבל היו לך מפקדים בריטים. מי היו מפקדים שלך? הם לא היו בריטים? לא היו מפקדים בריטים. הכל ישראלים. היו ישראלים. הכל ישראלים. והיה שם מישהו שהיה מטעם ההגנה? שהם ידעו כמה מכוניות צריכות להגיע, ומי האחראי של השיירה, מי האחראי של המקומי הזה, וככה היו מעמיסים אותנו, והיינו נוסעים, לא מחכים שיתמלא לנסוע בשיירה, היינו נוסעים אחד אחד. אתה יכול לחשוב כמה אנשים אתה הבאת לארץ ככה? לא. 10, 100, 1,000? איזה 1,000? הלוואי והיו כמה עשרות. כמה עשרות? כן. במכונית שלך? במכונית שלי. ולא בפעם אחת. כן, אני מבין שזה היה בינינו. כן. כמה פעמים היית נוסע מחיפה לעיראק? היינו נוסעים פעמיים, לפחות פעמיים. פעמיים בשבוע? פעמיים בשבוע. הלוך חזור פעמיים בשבוע? כן. היו הרבה מקרים שהיו ישנים שם בביירות. אתם, אחר כך הפלוגה שלכם עוברת מהקו הזה של חיפה, אתם עוברים גם לאירופה? לאירופה? מאירופה לא יודע? לאירופה כבר היינו צריכים לנסוע למצרים, וממצרים זה כבר לקחו אותנו באוניות. דוברות כאלה? באוניות, לא בדוברות, אוניות ממש. אבל עם המכוניות? עם המכוניות, עם הכל. ובהתחלה, הרי איך נפלה היחידה הראשונה הזו, 462, שהגרמנים הטביעו אותם. היינו בשיירה. היינו בשיירה והם הפציצו את זה והם הביאו את האונייה הראשונה שהייתה בשיירה. זו הייתה אונייה עם ישראלים, עם 400 ישראלים ועוד אלף סודנים היו שם. לא. קח תשתה. יש לי שמה. אז תמיד, זה שלך? כן, זה כן. שלך. אבל החבר'ה שהוטבעו באונייה היו ותיקים מכם. כן. עוד שהם היו מהמחזור גיוס שלכם. לא. הם היו... אני בכלל הייתי בשיירה הזאת. אבל אתה בשיירה מאוחרת יותר? אני בשיירה מאוחרת יותר, ואחר כך העבירו אותנו מכל היחידות. לקחו 15 איש, 15 חיילים, כי הם איבדו בנסיעה הזו, הם איבדו 140 חיילים שהם טבעו.
אז לקחו מכל פלוגה אנשים? מכל פלוגה 15 איש, מכל פלוגה, ומילאו... השלימו. השלימו אותה, את היחידה הזו שאיבדה את החיילים שלהם. ואתה היית אחד החיילים? אני הייתי ביחידה אחרת, ואני הייתי בין אלה שהעבירו אותנו ל-462. ב-462 היא אחר כך עולה צפונה באיטליה? אנחנו היינו... איפה נחתתם? איפה נחתתם באיטליה? אנחנו נחתנו בפונטה קניאנו. זה לפני סלרנו עוד. שם לא ראית כבר ים. היו למעלה מאלף אוניות. בזמן הפלישה לאיטליה, התאספו קודם במלטה. התאספנו במלטה, ובמלטה חזרנו. היינו עברנו את סיציליה, ומסיציליה באנו עד סלרנו. ושם נחתתם לחוף. ושם ירדנו לחוף. ואז נסעתם צפונה. והתחלנו אז עם מלחמה, התקדמנו בכל פעם קדימה, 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 עד שהגענו לוונציה. ולקח לנו, לקח לנו שנתיים עד שהגענו לשם. ואתם לוקחים דלק ומים ומסעים? הכל, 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 הכל. כשהיינו מגיעים לנפולי, מסלרנו לנפולי, המרחק לא גדול. כן. אבל נפולי היה נמל, נמל ענק, שהיה נמל של 15, 20, 25 אוניות בבת אחת יכלו לפרק ולהעמיס. על הרציף. על הרציף. מה זה נמל כזה? בחיים לא ראינו. ובתקופה הזאת שאתם נוהגים צפונה, אתם לא נלחמים בחזית. אנחנו לא נלחמנו בחזית, אנחנו לקחנו את כל ההספקה שלהם, מה שהם היו צריכים. אנחנו ידענו מזה מה שהם צריכים. קיבלו כל הזמן הוראות בקשר מהקו הראשון לקו השני, מהקו השני להלאה, ואנחנו היינו צריכים להביא את זה. נתנו לנו להגיע עד הקו השני. יותר מזה לא נתנו לנו להגיע. ואחר כך מהקו השני היו לוקחים את זה כבר משוריינים. את הדלק שהיינו מביאים, את ההספקה שלהם, את המיגוד שלהם, את כל הדברים. מה שהיו צריכים להביא, מה שהביאו כל היחידות, הבאנו לשם, היינו מורידים. ולוקחים את זה משוריינים לקו הראשון, מקו השני לקו הראשון, ושם הקו הראשון היו הלוחמים. אתם לא שירתתם רק... אנחנו לא היינו בקו הראשון. אני שואל אם החיילים בקו הראשון היו חלק מהם יחידות יהודיות? לא. היו יחידות, היה הבאס ששמה שהם היו במדבר, הביאו אותם, הבנו אותם, קיבלו שיעורים, והם עברו לצד השני של איטליה, והם היו צריכים להילחם. זה היו רק, אלה ידעו רק מלחמה. אנחנו לא ידענו מה זה מלחמה. אני שואל, איך התייחסו אליכם החיילים מהחזית? חלקם היו לא יהודים, חלקם היו מיחידות מכל מיני, סקוטים, הודים. היו יחידות בריטיות, היו ניו זלנדים, היו אוסטרלים, היו ישראלים. הישראלים היו, אחר כך לקחו אותם לחזית מצד השני של איטליה. בפה, בעמק הפה. כן. איך התייחסו לכם החיילים האלה שבאים יהודים? היה לכם סמלים? היה לכם מגן דוד על המכוניות? היה לנו כבר מגן דוד על המכוניות, והם ידעו מי הולך להגיע וכל זה, וכל אחד חיפש משפחה או משהו כזה.
ובצורה כזו ידענו איך להגיע להם. איפה הם נמצאים? היו הרבה לא יהודים שפגשתם בדרך, גם איטלקים. היו איטלקים, אחר כך איטלקים שנהיו יחד עם הישראלים, יד ביד. היחס של האיטלקים אל היהודים, אל החיילים היהודים בצבא הבריטי היה טוב? בהתחלה היה רע מאוד. הם נלחמו נגדנו. הם ניסו ללחם נגדנו, אבל זה לא הלך להם. באיזה מקום אתם מתחילים לפגוש יהודים שפליטים? הפליטים היו שם, תראה, מרגע הראשון שהיינו כבר בסלרנו, כבר התחילו להגיע לשם פליטים. הם ידעו כל חצי קילומטר שאנחנו התקדמנו צפונה, כן. אז הם ידעו בדיוק איפה נמצאים החיילים הישראלים. כן. אנחנו תקף לקחנו אותם, בנינו להם בתים, בתים של האיטלקים. קיבלו אוכל, קיבלו ביגוד, קיבלו הכל. וראית... ראית החיילים היהודים האלה, צלעות, בחורים בגיל 15-16, חשבת שהם בגיל 7-8. כי לא היה להם אוכל. ולכם היה דרך לעזור? היה הכל בשפע. מה שלא היה לנו, אז היינו גונבים מהנמל, היינו גונבים מכל מיני מקומות בכדי להביא להם לאכול ולשתות. אתם גם לקחתם אותם דרומה, נכון? בתוך המשאיות שלכם? היו נסיעות ולקחו אותם באוניות. היו כבר קבוצות אחרות של ישראלים של לקחו אותם דרומה לגמרי, עד לרימיני, לגמרי בדרום. ומשם העמיסו את המלוניות ולקחו אותם לארץ. אתה הצלחת לדבר עם האנשים האלה, עם הנערים האלה? מה יש לדבר איתם? אני לא ידעתי יידיש, הם לא דיברו עברית. הם לא דיברו עברית. רק היה ברור שהם צריכים לאכול. וגם במחנות שהיו באים אלינו, ולא נתנו להם להתקרב אלינו. לא נתנו להם להתקרב אלינו. למה? בכדי שלא יראו כמה שטוב לנו, לחיילים, שהיה מה לאכול, היה מה ללבוש, וראו שאנחנו נוהגים עם מגן דוד. זה היה בשבילם, זה היה משהו גדול. אתם כבר ידעתם מה קרה באירופה, ידעתם... בטח שידענו, איזו שאלה. מה זה? כל אלה שהיה להם משפחות שם, ברגע שכבשו את המקומות האלה, אנשים כבר לא רואים את הצבא. כולם נסעו למחנות ההשמדה. לחפש את המשפחות. הפיקוד הבריטי, המפקדים הבריטיים הגבוהים, הבינו את המצב הזה? בטח שהם ידעו. הם נתנו לכם חופש פעולה? הם נתנו לכם לעבוד או שהם צריכים להתחבאות בשביל לעשות דבר לעזור? הם לא יכלו לעשות שום דבר לישראלים. הם לא יכלו לעשות שום דבר לישראלים. את הפעילות שלכם שעזרתם לפליטים, אתם עשיתם בצורה גלויה או שזה היה בהסתר? אין שום דבר גלוי, שום דבר שם לא היה גלוי, הכל שם היה באופן ספונטני.
זה לא היה מאורגן? זה לא היה לא שבאו מארץ? אחד היינו כולנו חיילים בצבא הבריטי, לא? אז כל אחד קיבל חופשה מהקצין של היחידה, הוא אמר אנחנו נוסעים לגרמניה לראות, הולכים לחפש את קרובי המשפחה. חיפשו וחיפשו. חלק מצאו וחלק לא מצאו. אבל אני שואל אם את כל העברה, את כל האוכל שנתתם. תראה, זה היה הכל מאורגן. הכל היה מאורגן. הכל היה מאורגן. אין דבר כזה שמישהו לקח ולקח הביתה. אין דבר כזה לבית. את כל אלה שלקחו אותם, הם אספו אותם. את כל הנוער הזה, okay. שמו אותם בבבה, היה כאן מחנות שלנו, מחנות שהצבא טיפל בהם, נתן להם לאכול, לשתות, ביגוד, okay. הכל, ואחר כך, אחרי שחודש, חודשיים, okay. היו מעלים אותם על אוניות, ולהביא אותם לארץ. בתוך הפלוגה, מפקד הפלוגה, מפקדי המחלקות, כן. הם היו גם האנשים שטיפלו בפליטים, או שזה היה חיילים? אז אני רוצה להגיד לך דבר אחד. כן. היו בסוף המלחמה, הם ביקשו אנשים שרוצים לטפל עם הפליטים האלה לקראת הסוף. אז אליי באו באופן אישי. אני שהייתי חבר בהגנה, והייתי בזה, אז הם לא רצו להכיר בי בכלל, אבל אמרו לי, עזרא, אנחנו רוצים שאתה תישאר פה בזה, שתעבוד עם הפליטים האלה, ומישהו אחר ייסע עם תעודת החייל שלך, וזה אמרת להם בשום אופן לא. לא הסכמתי, אמרתי, אני רוצה לעלות ארצה. למה? פשוט מאוד. כשהייתי שם, אתם לקחתם אנשים שהם לא היו בהגנה, לא היו באף מקום, ולקחתם אותם שהם יטפלו בפליטים וזה, ואנחנו שהיינו בהגנה, וכל זה לא רציתם, התעלמתם מאיתנו, ואנחנו ידענו את כל פרשת הדרכים וכל הדברים הללו, לא הסכמנו בשום אופן. אתה אחר כך, היחידה שלך אחר כך עולה צפונה, עוברת את איטליה? נכנסים לאזורים של הכיבוש, של אוסטריה? הייתה יחידה אחת שנלחמה, שהם יחידה שלמה, היא עברה עם המלחמה, לצד הזה שהם נלחמו, החיילים שלנו, הבאס שהיה, והם היו בתוך גרמניה. הם היו לא רק בתוך גרמניה, הם היו בכל אירופה, הם נסעו איתם, היחידה הזו, זו הייתה היחידה שהתפצלה לפלטונים שלמים, והם נסעו בתוך אירופה. והם היו בתוך אירופה. אתם רק הגעתם מאיטליה. אנחנו היינו רק באיטליה. ועד מתי אתה, מתי בעצם מציעים לך ואתה מסרב? אנחנו ב-46, איך שנגמרה מלחמה, הפסיקו את כל הזה ונתנו לנו חופשות. כל אחד קיבל חופשה להגיע לארץ, לחודש ימים. באנו לחודש ימים לארץ, ואחרי חודש ימים היינו צריכים לחזור בחזרה, ואם היו אוניות, נסענו באוניות. מי שלא היה בזה, היו מטוסים, אז יצאו במטוסים ממצרים לאיטליה, ושם התחברנו ליחידות שלנו. ומתי אתה משתחרר בסופית וחוזר לארץ? ואחר כך, בסוף 46. בסוף 46? כן. ואתה חוזר לאן? אנחנו חוזרים כולם למצרים. ובמצרים היינו צריכים להשתחרר, אז ישבנו שם
עוד איזה חודשיים וחצי, שלושה, עד שהתקוממנו והחלטנו שאנחנו עושים, שאנחנו לא נשארים פה יותר. אנחנו בורחים או שיוצאים באופן מאורגן לארץ. אז הבריטים לא רצו, הבריטים לא רצו שאנחנו בתור לוחמים, היו כבר חיילים, לוחמים וכל זה. אז הם לא רצו שאנחנו נשתחרר בשום אופן. אז ראו שאין ברירה, המצב יכול להימשך ככה שנים. אז בסוף החליטו, קיבלו הוראות מה-GHQ, מיחידות העליונות של הצבא, שנחזור לארץ. אז לקחו אותנו לצרפנד, ואז שם שחררו אותנו. שחררו, נתנו לנו בגדים אזרחיים, נתנו לכל אחד חליפה, גופיות, תחתונים, גרביים, נעליים, נתנו הכל. כל מה שצריך אזרחות, ונתנו לנו את הפסים שלנו, שאנחנו שלושה חודשים נוכל לקנות מהשקל ומכל מיני דברים, דברים שיחסר לנו. אנחנו בירושלים, ירושלמים, היינו נוסעים לאלנבי, למחנה אלנבי, שם היה נפי גדול. אז היינו נכנסים לשם, קונים... זה השקם שלהם. זה השקם, כן. היינו קונים סיגריות, כל מיני דברים, שותים קפה, שותים תה, זה... משלמים ויוצאים, הולכים. אתה חוזר לירושלים, אתה חוזר לגור... אני חוזר לירושלים וחוזר לגור עם ההורים, כן. בזמן של המלחמה, ההורים גרים באותו מקום? כבר לא הייתה מלחמה כבר. כן, והאחים שלך הם כולם כבר בחוץ לבית? אתה היחיד שלך? האחיות היו בבית. כן, אחת האחיות הייתה בבית. ומה אתה חוזר? מה אתה עושה בתור חייל משוחרר? היית ארבע שנים? לא, אני כבר עבדתי, הייתי ארבע ורבע שנים. ארבע ורבע שנים. היית פעם אחת בחופשה? מאיטליה? מאיטליה היינו פעם אחת בחופשה, באנו לארץ לחודש ימים וחזרנו בחזרה לאיטליה. כן, אז היה לך משהו מוכן? היה לך למה לחזור? עבודה? אני התקבלתי לעבודה בחברת מפעלי ים המלח על משאיות האלה של הפוטש. שבנו את הבריכות של מפעל האשלג? לא, לפני שבנו את הבריכות. היה שם כבר פוטש, אשלג וזה. עבדו שם מאות פועלים ערבים. והיה חומר, היה מספיק חומר. הפעילו את המפעל של האשלג. כן. ואתה מוביל, מה אתה מוביל במשאיות האלה? היינו מובילים כל משאית 7-8 טון, 7-8 טון שקיות של אשלג לתחנת הרכבת. היינו עושים שתי נחלות במשך היום. מסדום לירושלים? לא מסדום. מים המלח, מים המלח. על יד בית הערבה. בית הערבה זה היה קיבוץ שהם עבדו בצפון. שהם עבדו בצפון. ורוב הפוטש, רוב האשלג, היה בא מהדרום, מסדום. זה היה בא באוניות. שם, כי שם החום היה יותר גדול. וכל זה... שם ייבשו אותו, שם ייבשו אותו לעבור? שם ייבשו אותו,
שמו גם בסכים, וזה בא לצפון. וכל זה הגיע עד שנת 48. ב-48 נגמרה, התחילה המלחמה עם הערבים, אז הפסקנו להביא את הפוטש מפה ואת הצפון. סגרו את המפעל פה, השתיקו את המפעל וברחו לסדום. כל האנשים שנשארו, והמפעל הזה הם לא יכלו להפעיל אותו, כי למה הם פירקו ממנו חלקים שונים ממקומות מסוימים שהם לא ידעו להפעיל אותו. ואתה בעצם שנתיים עובד על הקו הזה של ירושלים יריחו. נכון. אתה בא, אתה אחרי 10 שנים בעצם שאתה חייל בפוש, ואחר כך בצבא הבריטי, כמעט בלי הפסקה. נכון. רציתי לעבוד במקשר, היה לי אז רישיון לאוטובוס. לא רצו לקבל אותי כחבר, כשכיר קיבלו אותי. אמרו לי, עזרא, תתחיל לעבוד כשכיר, ובמשך הזמן נראה מה שיהיה. אחרי 30 שנה, שנה, 3/4 שנה, אני אומר להם, נו, מה יהיה הסוף? אז הם אמרו, אנחנו עוד לא יודעים. אנחנו מנסים לדבר עם ההסתדרות ועם הכל. אמרת להם, תראו רבותיי, או שאני מתחיל, ממשיך לעבוד פה, או שאני עוזב. אני לא רוצה לעבוד כשכיר. כן. אני רוצה להיות חבר. כן, בקופרטיב. בקופרטיב. כן. כן, כן, לא. אני אומר לכם שלום, תיקחו את התיק של זה, תעשו את החשבון מה שמגיע לי, תיתנו לי וזהו זה. בזה גמרתי איתם, עזבתי את העבודה והלכתי. בתקופה הזו, מה הקשר שלך להגנה בשנתיים האלה? אני מצאתי עבודה, לא הייתה לי בעיה. מצאת עבודה במפעלי ים המלח, במחברת האשלג. בחברת האשלג כבר לא הייתה קיימת. לא, אני מדבר על 48, על 46-48, אחרי הצבא הבריטי. בשנות ה-51. אני עוד לא שואל על שנות ה-50. אני שואל לפני מלחמת העצמאות. לפני מלחמת העצמאות, אז אני עבדתי חלטורות, כל מיני מקומות. היה לך קשר להגנה בזמן הזה? היה לי כל הזמן קשר. היית חייל קרבי? הייתי חייל, הייתי זה, הייתי שם, הייתי פה, הייתי בכל מיני מקומות. אמרתי להם דבר אחד, איתי בפלוגה היה בן של בן צבי. קיבלי אותו כחבר אגד. אלי בן צבי. הבן של בן צבי, אלה שהיו גרים ברחוב, בקרן קיימת, ברחוב... האבא שלו היה ידוע, הוא היה נשיא המדינה אחר כך. אלי בן צבי. כן, אז הבן שלו היה יחד איתי בפלוגה, קיבלו אותו באגד, והוא היה מרכיב משקפיים. אמרת להם, את הבן שלו אתם כן מקבלים שהוא הבן של בן צבי ואני לא? אם אני לא, אז אני לא שווה למדינה הזו. תעזבו אותי ותלכו לעזאזל כולכם אחד אחד. ובזה גמרתי את העסק איתם. מתחילות המאורעות. באו"ם מכריזים על הקמת חלוקת הארץ? בהחלטת האום לחלק את הארץ. כן. ופה בארץ מתחילות מאורעות עם הערבים. איפה אתה נמצא באותה זמן? הייתי פה בבית. נהיו בירושלים? כן. ועבדת בנהיגה באותו זמן או שבבית? עבדתי בנהיגה חלטורות. כן.
ואתה מתגייס באיזשהו שלב, או שאתה לא מתגייס? אני לא מתגייס, לא לקחו אותי, כי עברתי את הגיל. ודרג בקבוצה, במחזור השני, יותר מאוחר במאי מגייסים אותך. היית בן 31. לא, אני עברתי את הגיל. בגיל 33 הייתי כבר. עברתי את הגיל. אז כל מלחמת העצמאות אתה נמצא בירושלים? אני הכל בירושלים. אבל כשהייתי צריך לנסוע, להביא אספקה מתל אביב לירושלים, אז אני היה לי בתור פיצויים, אז היה לי אוטו של חברת האשלג, שאני נסעתי בו כל הזמן בירושלים. וקיבלתי גם דלק מהסוכנות. קיבלתי דלק, הייתי עושה את כל הקלטורות של ההגנה ושל פה. הייתי היחידי בירושלים. גם מים, שמו לי חביות של מים, הייתי פעם מחלק מים, פעם אספקה, פעם זה. יום אחד בבהיר, אמרו לי עזרא, יש קמח במאפייה של ברמן, וזה בתוך 100 שערים, שם המכוניות לא יכלו להגיע. כל מכונית שהייתה נוסעת, היו יורים בלילות, בזה, ביום. אמרו לי, עזרא, אנחנו מבקשים ממך, היה דוב יוסף בעצמו דיבר איתי. אמר לי, עזרא, אין לחם. אבל לא אני אעביר. אז נכנסת עם המכונית שלך? נסעתי עם המכונית שלי, אמרתי להם, תעמיסו כמה שיותר. 10 טון, 8 טון, כמה האוטו הזה מוביל, בין 7 ל-8 טון, תשימו 10 טון. שמו לי, העמיסו לי 10 טון, ויצאתי מזה, אמרתי להם, דבר אחד, אני לא מדליק אורות, אני לא מדליק שום דבר. אני יוצא מדרך המחסן שלכם, ומישהו ילך ברגל עם מטפחת לבנה שאני אראה איך שאני נוסע, ורק כשיצאתי את העלייה הזאת משם הגעתי לרחוב. לרחוב הנביאים. מה? לרחוב הנביאים. ברחוב הנביאים, הגעתי לרחוב הנביאים, משם כבר נסעתי הלאה ישר. אז ברמן היה למטה, נכון? מתחת לרחוב החבשים. נכון, נכון. כי אי אפשר היה להגיע בכלל לשם. זה המקום שבו צלפים ערבים יכלו לראות ישר? ישר היו יורים. ובגלל זה נסעתי גם בלי אורות, וגם רציתי לראות את הכביש, לחושך. חושך. אז אמרתי לי רק עם מטפחת לבנה, שאני יכול לראות את הקיר. את הקירות, שלא יתקל בקיר. כן. אז זה, הוצאת משם את הקמח יצאתי משם, ולקחתי את זה, אמרו לי, עזרא, תיקח את זה ישר לבית וגן. שם היה דני אנג'ל, חיכה לי. חיכה לי עד שאני הגיע לשם. באתי לשם, אמרתי לו, הנה, יש לך פה 10 טון. הוא אומר, נשאר שם עוד קמח? אמרתי, יש, נשאר עוד. אמרתי לו, עוד לילה אחת אני אעשה. מתי אני לא יודע. לא היה מי שיביא את הקמח משם. נכנסת לשם עוד פעם אחר כך להוציא עוד? אחרי שבוע נסעתי עוד הפעם, אבל לפני כן דני הכיר אותי כבר. הוא אומר לי, עזרא, אני לא האמנתי שאתה תהיה הנחל שמביא לי פה. אמרתי לו, לא, דב יוסף דיבר איתי. הוא היה שר הפנים, הוא היה. כן.
הוא היה מושל ירושלים. היה מושל ירושלים. אז הוא הוציא שתי כיכרות לחם, נתן לי שתי כיכרות לחם, ונתן לי רבע שק קמח. הוא אומר לי, עזרא, כך, כך זה בשבילך, מגיע לך אפילו יותר. אני בא, אני יורד מרחוב התורים, אני הייתי גר ברחוב, בפינת התורים, אלפנדרים. מי היה שם? אחד הנהגים של אגד, הוותיקים. הוא אומר לי, מה? גנבת לחם וגנבת קמח? אמרתי לו, תלך למשטרה, תודיע לכם שאני גנבתי. אתה חושב שהוא שתק? הלך למשטרה, הוא אמר, הנהג הזה גנב לחם. אמרת לו, הנה, שתי כיכרות לחם. אמרת לו, המשטרה תקף שאלו אותי, מאיפה הבאת את זה? אמרת לו, אני הבאתי את זה מברמן, לקחתי את זה ישר למאפייה של אנג'ל, ושמה דני אנג'ל נתן לי שתי כיכרות לחם וקמח, רבע שק קמח, שיכולתי לבשל בבית עוד 10 כיכרות לחם. אז אמרת לו, אתה לא מתבייש? סיכנתי את החיים שלי בשביל שיהיה לך לחם, שיהיה לך לחם לאכול. ישים אותך. תתבייש. תלך, תלך דודי למשטרה שאני גנבתי. אחר כך בא, לא ביקש אפילו סליחה, שום דבר. היה רואה אותי, היה מכופף את הראש והולך, כי הוא היה גר ברחוב הטורים. איזה עוד תפקידי הובלה היו לך עם המסעית של חברת האשלג בירושלים? עם האוטו הזה עשיתי את כל הנסיעות של ועדת המצב. היה שם ועדת המצב, וזה היה המשרדים של דוב יוסף, והם היו אומרים לי, עזרא, יש לך מספיק דלק? אם לא היה לי מספיק דלק, הייתי נוסע לסוכנות, הייתי נכנס לתוך החנייה שלהם, ובתוך החנייה שלהם היה להם שם בור, היה להם שם בור, היה להם שם כמה מאות ג'ריקנים עם דלק. אז הם כל פעם נתנו לי ג'ריקן, או שניים נתנו לי ג'ריקן שהיה לי, שיכולתי לנסוע בעיר. שם היה מחסן דלק של הסוכנות בעצם? מתחת לבניינים הלאומיים? כן. כן, היום זה כבר לא קיים. מה הכוונה לא קיים? הבניינים של הסוכנות קיימים. הבניינים קיימים, אבל זה היום מחסנים, מחסנים של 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 דברים אחרים, אבל לא של דלק, לא של דברים כאלה. אני שואל, כי בתחילת 48 הרי הכניסו לשם מכונית תופת. תחילת 48 הערבים... היה הערבים שמו בכניסה הראשית, אבל לא מסביב. מסביב היה שם החנייה של הרכבים, של הפרייבטים. ושם בפנים, שם בפנים, לא יכולת להיכנס בפנים. זה היה... בכדי להיכנס בפנים, לתוך המחסן הזה, רק להוציא ג'ריקנים ולהוציא את זה. עשו מזה מחסן לדלק. ושם היית מתדלק, שם היית מקבל דלק. שם הייתי מקבל דלק. ואיזה עוד שליחויות של חיל המצב היית עושה? הייתי מחלק הכל. הייתי הכל מחלק לחנויות מכולת,
אפילו את המים. היינו נותנים לי, תלך לשכונה הזו, לשכונה הזו, תחלק פה מים, תחלק שם המים. הכל בתוך השטח היהודי. הכל בתוך השטח היהודי. שערות לגוש עציון, או לאתרות, או להר צופים, לא אתה עושה. רק בעיר, רק בעיר. רק בתוך העיר. זה היה מסעית גדולה, אבל גם בני אדם היו יכולים לנסוע שם? זה היה מסעיות. זה היה מסעיות ענק. אתה הובלת גם חיילים בתוך זה, לוחמים? לא. רק להספקה? לא, רק להספקה. כי זה מכוניות שהבאנו את הפוטש מחברת האשלג לירושלים. מחברת האשלג בצפון ים המלח, כן. בהתחלה של המאורעות, בשכונות כמו תלפיות, כן. לא היה אפשר לעבור, כי בדרך חברון היו, באבו תור, היו החיילי הערבים ישבו על הדרך וחסמו אותה. תראה, כשאני החלתי לנסוע, כן. אז הכביש שם כבר נפתח לתנועה, כי היה שם המדפיס הממשלתי. נכון. והמדפיס הממשלתי הוא עבד שם כל הזמן עד לתחנת הרכבת, ובתחנת הרכבת שהיה כביש חסום, כביש, איך זה נקרא הכביש הזה? דרך חברון. דרך חברון. דרך חברון. אחר כך הרחיבו את הכביש הזה, וזה היה חלק לנו וחלק לערבים, אבל בנו שם הרבה בניינים. בנו שם. לפעמים יצאת מהעיר להביא דברים לתוך העיר? תראה, להביא מתוך העיר, היינו נוסעים, כשהיה, זה היה כבר בזמן המלחמה. כן. היינו נוסעים בשבתות. היינו נוסעים בשבתות, שיירות. היינו יוצאים מירושלים, מבית הכרם. 50-60 מכון מסעיות, היינו מגיעים לתל אביב, היו לוקחים אותנו, מה אגיד לך, כמו תולעים, לוקחים אותנו לנמל, למחסנים, פה שם, העמיסו אותנו, כל אחד 6-7 טון, זה מסעיות, איזה 100 מסעיות, ותנסו בהם. תיסעו מהר לירושלים. היינו צריכים להגיע בספיד. נסענו דרך כפר בילו. היינו מתאספים. דרך כפר בילו ואחר כך דרך חולדה. היינו אחר כך דרך חולדה. אבל לפני כן היינו צריכים לעבור את... היינו מתאספים על יד הכניסה של בית ספר, איך זה היה בית ספר שם, איך זה נקרא? מקווה ישראל. במקווה ישראל, נכון. שם התאספנו ואמרת להם להחראי על השיירה. היינו 100 מכוניות. אמרת להם, אני נוסע הראשון. הוא אומר לי, מה פתאום, אתה תיסע האחרון. אמרת לו, אני נוסע הראשון. אני אפתח את הכביש. דרך הביטחון, היה דרך ביטחון שם בין הכפרים הערבים. היה משמר השבעה. כן. אי אפשר היה לעבור שם. אמרת להם, אני הראשון. אני היה למגינים שבנו לי במיוחד. אמרתי להם, והייתי עמוס עם 8 טון מצרכים, אמרתי להם, כל השיירה אחריי, כל השיירה אחריי, אמרו, אתם תעשו מה שהוא אומר.
איך אני נסעתי על 100 עם מסעית של 8 טון. הערבים ראו עם שתי מסעיות, רצו לבוא מאחורנית לנסוע אחורה לסגור את הכביש. כשהם ראו שאני בא במהירות כזו עם אוטו כזה, עם אוטו כזה, הם ברחו. והצבא הבריטי עמד שם בצד והסתכל, הוא היה משוגע. ולא רחק משם, אני הייתי צריך כבר לפנות ימינה להגיע לראשון. אני מסתכל מאחורנית, אני רואה כל השיירה אחריי, כל השיירה אחריי. פנינו ימינה, באנו אחרי ראשון. אני עצרתי שם, אנחנו רואים אם מישהו לא התקלקל בדרך או משהו, אם כל השיירה עברה. מסתכלים, הכל עבר, הכל עבר. משם המשכנו הלאה, באנו דרך חולדה, מחולדה. בהתחלה חשבנו לנסוע דרך ואדי סרר, אתה יודע? כן, מחנה ואדי סרר. מחנה של ואדי סרר, משם גם כן היו, הרבה פעמים נסענו משם, והגענו להרטוב, מהרטוב באנו לירושלים. ואז החלטנו שנוסעים דרך... שנוסעים בקיצור דרך חולדה. אבל אז עוד לא היה דרך בומה. לא היה כביש, לא היה זה. לא היה דרך בומה, דרך שער הגיא. זה, כן. זה יונים, לא? לא, זה ציפורים. הציפורים, כן. היו קבוצה שלמה של ציפורים. זה מזל טוב. מתרגשות מהסיפור שלך. ציפורים מתרגשות מהסיפור שלך. אתם אז עליתם דרך שער הגיא. אחרי שבאתם עם ירטוב, כן, נכון. עליתם בשער הגיא, עוד לא היה דרך בורמה. לא, דרך בורמה לא היה אז. אבל אני גם דרך בורמה פתחתי אותו, אני פתחתי אותו. אבל רגע, בשיירה הזאת, אתם ירדתם בשבת מירושלים? העמסתם בתל אביב וחזרתם בתל אביב וחזרנו באותו יום. באותו יום. זה היה השיירה. וכשהגענו בשעות אחרי הצהריים לירושלים, היינו בשנלר לפרק חלק פה, חלק בבית ספר למל, חלק פה, חלקים שונים בעיר. הדתיים באו וחזרו, עזבו. התעלמו מזה שזה שבת ובאו לעזור. באו להורג את המצאיות. היינו למעלה ב-100 מצאיות. כשעליתם לירושלים במסעית בשיירה הזאת, עברתם, הדרך הייתה פתוחה בשער הגיא, נכון? לא ירו עליכם. לא ירו עלינו. זה היה השיירה שהייתה אחרי המבצע דני, כשפתחו את הדרך. אני חושב שכן. מבצע נחשון ומבצע דני. ואז נשארתם, ירדתם ועליתם פעם אחת, לא ירדתם עוד פעם למטה. לא ירדנו עוד פעם. לא. היינו עושים, נוסעים, בכל פעם נסענו דרך כביש אחר. היינו נוסעים דרך הרטוב, מהרטוב עד שבנו את הכביש, את הזה של גולדה, קראו לו, כביש גולדה. עוד לא היה אספלט, עשו רק את הסולינג, היינו נוסעים על הסולינג, על הבנים היינו נוסעים. אתה אומר שאחר כך גם נסעת בדרך בורמה. דרך בורמה נסעתי גם כן. אמרתי דבר אחד, היה שם הצבא ואמרו אתם לא יכולים לנסוע פה שיירות.
שזה ברגע שאוטו מגיע למטה ירד אוטו שני. זה רק מה צריך לשמור חזק, שיהיה אוטו מעצורים טובים. כי מה, כי פחדו שאוטו ייתקע ואוטו אחר? שלא, פחדו, ולא היה כביש, זה היה שביל שהצבא סידר אותו והכין אותו, זו הייתה ירידה תלולה מאוד, ועם סיבובים, עם סיבובים. וקראו לזה דרך בורמה, לא יודע מדוע קראו לזה דרך בורמה. התחלתי לרדת, אני מגיע לקצה הירידה בסוף, ליבדתי את המעצורים, התחלתי להידרדר, אני התחלתי להחליף מהלכים, הגעתי למהלך ראשון, ואתה יודע, בברוקווים האלה יש לי 7 מהלכים. הגעתי עד למהלך ראשון, אז אני זעלתי, ממש זעלתי. עכשיו, לעלות את העליות בירושלים בסדר, איך אני ארד את הקסטל? וירדתי את הקסטל. במהלך ראשון, שני וראשון. כשהגעתי לירושלים אחרי הירידה הזאת, אמרו לי, עזרא, איך אתה ירדת? אמרת לה, אני ירדתי עם רגל אחד בחוץ, שאם חס וחלילה קורה לי משהו, שאני אוכל לקפוץ מהאוטו. שאוכל לקפוץ מהאוטו, האוטו שילך לעזאזל. והגעתי עד הסוף, עליתי את העליות לירושלים וזהו, הגעתי לשנלר. ראו אותי שמה, כולם בחו לי כפיים. לא שכחה את הימים האלה. תתן לי בבקשה מפית אחת משם, יש לי שם מפיות. תודה. אחרי מלחמת העצמאות, מתי אתה מקים משפחה? סליחה? מתי אתה מקים משפחה? אני התחתנתי בגיל מאוחר. עם כל הבנות שהלכתי, היו אשכנזיות. תסלח לי מאוד, שניכם תסלחו לי. שההורים שלהם התנגדו שאני אתחתן איתם. אמרו לי, לא, ספרדי אנחנו לא נביא הביתה. הייתי אוכל אצלהם, ישן אצלהם, הם היו אוכלים אצלי, שותים אצלי, הכל. אבל להתחתן לא. אני רוצה להגיד לך דבר אחד, אני מצטער דבר אחד. שתי בנות נשארו עד היום רווקות. שרצו להתחתן, וההורים שלהם לא נתנו להם. וכשנתנו להם, אני כבר לא רציתי. אני פוגש אותם
עד יומי האחרון. אני רואה אותם, אחת מהן עבדה במשרד החוץ, אחת עבדה במשרד הפנים. הן מדברות איתי והכל טוב ויפה, ונשארו רווקות עד היום. אבל זה משהו שהיום כבר השתנה, נכון? אני בסוף התחתנתי. התחתנתי עם אשתי, הכרתי אותה דרך האח שלה. האח שלה היה מהנדס חשמל, הוא עבד בסדום. וכשאני עבדתי בחברת האשלג, עבדתי עם ההנהלה, אז הייתי נוסע לסדום פעם או פעמיים בשבוע. אז הייתי לוקח לו את הכביסה שלו, כי הוא בתור מהנדס. הוא בנה את החשמל בסדום, כי לא היה מישהו שיעשה את זה. הוא בא ממצרים, ומצרים, הם השתגעו המצרים, איך הוא הצליח לברוח ממצרים. והוא לא עשה צבא פה. אמרו לו, אם אתה הולך לעבוד בזה, אנחנו משחררים אותך מהצבא. שחררו אותו מהצבא, שיעבוד במפעל. והוא הקים את מפעל סדום. מה שמו? נצר. משפחת נצר. הוא גיסך. סליחה? הוא הגיס שלך. כן. נצר, מה שמו פרטי? רפי נצר. זה לאשתך קראו? מה? השם של אחותו, של אשתך? כן, השם של... אשתך. שלי? של אשתך. של אשתי יהודית. יהודית ממשפחת נצר. כן. אני הכרתי אותה על ידו. ואתם חייתם כל השנים פה בירושלים? והיא הייתה גרה בירושלים, לא רחוק מהבית שלי, ברחוב רשי. אני לא גרתי ברחוב אלפנדרי, בפינה של הטורים. כן, רשי זה קרוב. רשי זה ממש ליד. סליחה? ברחוב רשי זה ממש קרוב. כן, קרוב מאוד. ואתם גרתם כל השנים יחד בירושלים? כן, כל השנים. כמה ילדים, ילדות? יש לי שני בנים ובת. נמצא כבר בארצות הברית, בסן פרנסיסקו. הוא מהנדס מחשבים. ובמה עסקת כל השנים בארץ, אחרי קום המדינה, אחרי המלחמה? אחרי המלחמה. אני עבדתי כנהג, הייתי, כשהתקבלתי לעבודה בבנק ישראל, אני התקבלתי לעבודה שם, כנהגו של הורוביץ, בשנת 59. זה היה גם כן מקרה מיוחד. הנגיד הורוביץ ביקש ממשרד התחבורה, הוא טלפל למשרד התחבורה ודיבר איתם, הוא אמר, אני מחפש נהג, אז אתם ירושלמים, אתם יודעים מי יש נהג פה טוב וזה, אז תציעו לי אותו. אז הם דיברו איתם. אני הרי ניהלתי בירושלים את כל התחבורה הייתי במשרד התחבורה, עשיתי בשבילם את הכל. הם הכירו אותי טוב מאוד. אז הם אמרו לי, עזרא,
במשרד הורוביץ מבקש נהג, אנחנו המלצנו עליך, יש כמה מאות נהגים בירושלים, ואני חושב שאנחנו ממליצים עליך, אתה היחיד שהיית לנו בעיניים. אז נכנסתי לשם, אני אז עבדתי במפעלי האשלג באותה תקופה, אז הם אמרו לי, עזרא, אנחנו מוכנים לקבל אותך לעבודה, אבל זה, אתה עבדת במקום פרטי, אתה עבדת בחברת האשלג, ואנחנו לא יודעים מה קיבלת וכמה אתה מרוויח. אז הוצאתי את התלושים שלך, לא את האישור, את המשכורת החודשית שלי, את המשכורת החודשית, אמרתי להם בבקשה, זה מה שאני מקבל שם. אז הם אמרו, אנחנו לא יכולים לשלם לך את זה, זה עוד 2-3 דרגות יותר מאשר שאתה מקבל שם, אנחנו לא יכולים לשלם לך את זה, אנחנו נדבר עם הנגיד, נראה, נתייעץ איתו. אז דיברו עם הנגיד, אמרו להם, אם ככה אז אתם תיתנו לו את מה שמגיע לו, אתם תיתנו לו, תיתנו לו וזהו, והוא יתחיל לעבוד אצלי. אז אני עזבתי שם, היה שם בזמנו דוקטור פיקר, הוא היה מנהל המפעל. אמרת לו, דוקטור פיקר, אני הולך לעזוב אתכם עוד שבוע, ואני אסדר לך נהג שיהיה נהג טוב, אל תדאג. אני הכרתי הרי את כל הירושלמים, ידעתי מי נהג טוב, מי שפושט והכל, ידעתי הכל. סידרתי להם נהג טוב, ואני הלכתי לעבוד עם הורוביץ. עבדתי איתו איזה 8-9 שנים, אחר כך כבר די, נמאס לי לעבוד יום ולילה, לא היה לי כבר כוח, כי לא הייתי גם צעיר. אז דיברתי עם הורוביץ, אמרתי לו, אני אסדר לך נהג טוב, משהו באמת, מישהו טוב. ושיסדרו לי עבודה, אמרתי להם דבר אחד, אני גמרתי את התיכון בבית ספר אליאנס, יותר מזה לא למדתי. זה מה שאני יודע. אז הוא אומר לי, גמרת את התיכון של אליאנס, סימן שאתה יודע משהו. אז תקף עשה אותי בתור קופאי, ואני עבדתי שם בבנק ישראל. הם סמכו עליי עד כדי כך שהכל היה בידיים שלי, מאות מיליונים, מיליארדים של כסף, מחזיק מפתחות פה, לא נתנו לי את זה תקף, נתנו לי את זה רק אחרי שנה, שנתיים, אבל קיבלתי את זה. וזהו, ועבדתי שם כאחראי על הקופות, אחראי על המחסנים, אחראי על הכל, עד שיצאתי לפנסיה בגיל 65, וזה לא היה הרבה שנים, בשנת 82 שלחו אותי לפנסיה. מ-82 עד היום אני כבר בפנסיה. תתאר לך כמה שנים זה, 18 ו-10, 28 שנה אני כבר לא עובד.
אז ראתה, התנדבת למשהו? לא. אמרת לה, אני לא מתנדב ולא שום דבר, לא רוצה להכיר את המדינה הזו. לא רוצה לדעת מה המדינה הזאת. סידרו אותי כל החיים שלי. ניסו לסדר אותי. עד שהגעתי לבית הזה. אתה גר פה הרבה שנים? סליחה? אתה גר פה הרבה שנים? אני גר פה, בנו את הבניין הזה, היה פה סלעים, אבנים. כן. כן. כל בית הקרב היה פה אבנים. כן. עד שגמרו לבנות, בנו את כל הבניינים האלה ביחד, ואת כל אלה ביחד. היום כבר אתה לא מוצא פה פיסת קרקע. במשך 10-11 שנה שאני כבר פה, כבר כל בית הכרם פה בנו אותה. גרים פה באזור הרבה ותיקי הגנה, נכון? סליחה? יש הרבה ותיקי הגנה גרים פה בשכונה. כן, כן. בנו גם בית הורים פה, על יד הסופר. ביקשו ממני, דיברו איתי, אמרו לי אולי תבוא לגור פה אצלנו, שמענו עליך סיפורים מאלף עד תף. אמרת לו, לא, אני לא בא לגור. ראשית כל, אם אני אבוא לגור פה, לא יקור משרד הביטוח לאומי, לא יכיר בי, אני אצטרך לשלם בשביל הבחורה שנמצאת איתי, שמטפלת בי, ואני צריך לשלם גם בשבילה וגם בשביל חדר בשבילה, ובכל זה יעלה לי 20,000 שקל. זה למעלה מהמשכורת שלי. אני לא יכול. אני מקבל משכורת בסך הכל 10,500 שקל. זה כל המשכורת שלי. הילדות נמצאות פה לידך באזור? סליחה? הילדות שלך הן פה בירושלים? לא. נכדים? לא. לא. בן אחד, הבן הקטן, זה שנמצא בסן פרנסיסקו, הוא מהנדס מחשבים. הוא עובד שם. אבל, ובן אחד, הוא מהנדס בניינים. הוא גר בתל אביב. הבת, היא גמרה את האוניברסיטה. אני נתתי להם ללמוד כל החיים, אמרתי להם, רק תלמדו, כי בחיים לא יהיה לכם טוב. לא רוצה להכיר בנו. הנה, זה משחק אדום. היא גמרה 8 שנים את האוניברסיטה, תואר ראשון ותואר שני. אמרת לה, תעשי דוקטורט, היא אמרה, די, מספיק לי. לא רוצה ללמוד יותר. אמרת לה, זה. והיא לא גרה בירושלים, היא גרה בשוהם, והבן גר בתל אביב. והבן השלישי, הוא בא רק כשאימא נפטרה. אבל הוא מטלפן לי יום יום. הוא מטלפן לי יום יום. הוא לא רוצה להשאיר אותי לבד. הבת לא אומר לי לבד. זהו. עזרא, תודה רבה רבה. אנחנו מצטערים אם גרמנו לך לכעוס ולהתרגש. אנחנו מאוד מאוד מודים לך על הסיפור שסיפרת לנו. הבן שלי רצה להתחיל לכתוב לי קורות חיים. כן. אמרתי לו, אתה רוצה? אני אין לי עצבים לכתוב. אין לי שום דבר. אז הוא אמר לי, אני אכתוב. כתב מחברת שלמה כבר. הוא הפסיק. הוא אומר לי, עזרא תבוא, אני רוצה להמשיך לכתוב. אמרתי לו, מתי שתרצה אני אהיה מוכן להקריא לך. זהו. אני לא מוכן לכתוב כלום.
מה שאני יודע שילך לקבר. זה הכל. אלוהים בינתיים נתן לי להמשיך לחיות. תהיה בריא, שיהיה לך הרבה כוח. שיהיה לך הרבה כוח. אנחנו מאוד מודים לך על הזמן שהקדשת לנו. אני שמח שישבתם בשקט והקשבתם. הקשבתם לסיפורים שלי. אם תרצו עוד לשמוע משהו, אתם מוכנים לבוא, אני אקריא לכם, אני מוכן. עד כמה שאני זוכר, עד כמה שאני זוכר, אני מוכן לדבר איתכם הלאה. כל שלך, כשאתה מסביר לי מה זה המסמכים האלה, תדבר. כן, אז מדובר באישור שעזרא קיבל על השירות שלו בנותרות במהלך המאורעות ב-1937 עד 1939. אוקיי, תשים אותם יותר ישר. על חברות בהגנה של ארגון חברי ההגנה בירושלים, ישראל. זה על השירות בשנת 40-42 במסגרת ההגנה בירושלים עם מספר אישי. ותעודה שחולקה יחד עם סמל ההגנה שקיבלו חברי ההגנה בשנות ה-50.